שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין שבקיה, עוגיות מרוקאיות חגיגיות. המצרכים הם 1 קילו קמח מנופה, 1 כפית אבקת אפייה מנופה, 250 גרם חמאה רכה או מרגרינה, ביצה אחת, כף סוכר עם קמצוץ מלח, כף חומץ, 2 טיפות מי זוהר, כוס עד 2 כוסות מים. המצרכים לסירופ: 2 כוסות מים, 4 כוסות סוכר, 1 טיפה מי זוהר, מיץ מלימון סחוט, ואפשר סומסום לציפוי. אופן ההכנה: אני שמה סיר קטן על הגז, על להבה גבוהה. אני מוסיפה את המים, הסוכר ומי זוהר, ומערבבת היטב. אני מוסיפה את הלימון ומערבבת היטב. מביאה לרתיחה, מנמיכה את האש ומבשלת עוד כ-20 דקות עד שהסירופ נהיה סמיך. ומניחה בצד שיתקרר לחלוטין. אני שמה בקערה את הביצה, חמאה ומרגרינה, ומערבלת היטב לתערובת אחידה. אני מוסיפה את שאר מצרכי הבצק. אני מתחילה עם כוס אחת מים. אם הבצק גמיש מדי, תוסיפו מעט קמח, ואם הבצק נוקשה, תוסיפו מעט מים. אני הוספתי כמעט 2 כוסות מים. אני לשה עוד כ5 דקות. אפשר להכין במיקסר ולהרבל עד לבצק חלק וגמיש. אני משמנת קערה.
מניחה את הבצק ומשמנת מעט מעל. מכסה במגבת ומניחה בצד לחצי שעה. שימו לב, הבצק רך וגמיש. אני מחלקת את הבצק לכמה חלקים, שיהיה נוח. אפשר לפזר מעט קמח על משטח העבודה. אני מרדדת את הבצק לעלה דק מאוד. אני חותכת את הבצק לריבועים מלבנים, בגודל הרצוי. אני חותכת רצועות דקות בתוך הבצק, לא עד הקצוות. אני מקפלת לחצי ושוב לחצי ומהדקת את הקצוות. אני לוקחת את ראש הבצק ומעבירה דרך החור. חותכת את הקצה המיותר ומהדקת את הקצוות. אפשר גם בקצה השני של הבצק, כדי ליצור צורה אחרת. אפשר להכין בכל מיני צורות. שימו לב, אם רצועות הבצק דבוקים אחד לשני, שימו מעט קמח על משטח העבודה, לפני שאתם מרדדים את הבצק, ומעט קמח על הבצק. אני מחממת שמן במחבת על להבה בינונית, בערך 160 מעלות. אני שמה אותם במחבת ומטגנת משני הצדדים, עד לצבע זהוב יפה. אני מוציאה למסננת. כך אני ממשיכה להכין עד שנגמר הבצק. אני שמה סומסום במחבת ומטגנת מעט.
אני שמה אותם שהם עדיין חמים בתוך הסירופ הקר לדקה. ומוזגת לצלחת. אני מפזרת מעל סומסום. כל כך טעים שלא תפסיקו לנשנש. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.